שלום לצבע האדום, כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע האדום. הנה תות אדום, אמרו לתות שלום. הנה עגבניה, חיוך לה אדום, אמרו לה עגבניה שלום. כלנית אדומה, ראו שלום לכלנית, אמרו. הנה רוקד לו ברון הרימון, רימון אדום, אמרו לו שלום. הנה אבטיח אדום, אמרו לה אבטיח שלום. הנה תפוח אדום, אמרו לה תפוח שלום. הנה חיוך אדום, אומר שלום שלום לצבע האדום. הצבע האדום אומר שלום.